הייתי פה לפני יותר מ-10 שנים ביום האחרון שפינינו כאן, ואני חוזר לפה ביום הראשון שהגענו לכאן שוב. אנחנו בשרשרת, בדקנו את כל המסלול, והכל היה תקין, קדימה. תשמע, אנחנו צריכים לעשות חשבון אם אנחנו נוכל להמריא עם העסק הזה או לא. בדרך לעין הזהירו אותנו שמיקשו את השטח. זה היה יכול להיות סביר בהחלט. החבר'ה ירדו בהתלהבות כזאת, שאם היו פה מוקשים, היו עוברים על המוקשים. ממש. אתה, מסתבר שזה פה. בכל המקומות, הם השאירו בשדות תעופה, הם השאירו... אנחנו עוד אכלנו היום את, את הבוטנים האלה, הסומסום הזה שלהם. מסתבר שבשדות תעופה, אתה שומע רגע. תשמע, אז אכלנו את כל הבוטנים והסומסומים שלהם. מסתבר שבשדות תעופה הם משאירים חומר מודיעיני סוג א', ולא אכפת להם בכלל, הם לא מבינים איפה הם חיים. מצאנו מכונית מקם, יחידת מקם. אז מחר נפעיל אותה. מכונית מקם? מכונית מקם. שמישה? מה זה בודק? ממש שמישה? שמישה, מה הבעיה? רק הוציאו שם את הפלאגים. מה זה בודק? מה זה בודק? מה בודק? המכונית הזאת. מכונה בודדת. מה היא מודדת? מקם נייד. מקם אווירי. כן. שם הפלאגים מוצאים, אני יודע, חוטים. מחר נסדר אותה. זה שרן פה מפעיל מקם? חיל אוויר ידאג לנו. אתה היית צריך לראות איך שינפנו היום את הדגל. וזה היה מסדר פה. אנחנו הבאנו איתנו מיד שני דגלים. היה אצלנו כל הזמן דגל, אחד טיפס מר, צ'יק צ'ק צ'ק. מסדר. עשו מסדר? מחאו כפיים כולם. בטח, מה? חיל הים נכנס לשארם א-שייח כשאנחנו הגענו לעינה. ואיך הייתה ההרגשה שלכם? לראות אותם כבר פה ואתם עוד באוויר? לא נעים. לא נעים. לא נעים. הרגשתם קנאה לוהטת או שאתם... לא קנאה לוהטת, אבל חיל הים, הלו בלאו הכי לא עושה כל השנים כלום. פתאום הגיע לו, הגיע לו, לפחות זה. אז לפחות זה מגיע לו, שיהיו מבסוטים. אתה מפרגן לו. למה לא? שיהיה להם לבריאות, למה לא? מה יש? חבר'ה טובים, בחורים טובים, יהודים גם, לא? למה לא? מה יש? נכנסו לשארם א-שייח, זה יעלה את המורל בחיל הים. כמו כולם, בשעת חירום, נקראנו, כמו שאומרים, למלחמה הזו, שלא רצינו בה כל כך. אבל בלית ברירה, וכולנו באנו, וכולנו משתדלים לעשות מה שצריך לעשות. ברגע שהגענו למקום, התברר שלא נשאר אף אחד מכל הגיבורים המצרים, כמו שאומרים. הם ממש קיפלו את הזנבות שלהם והסתלקו. אין ספק שהנוף ההררי המחודד הזה מרשים הרבה יותר את העין. אבל אנחנו, יש לנו על כל פנים לא פחות נוף מרהיב, והרמה הסורית זכורה לי עוד לרעה עדיין, ואני מקווה שהחבר'ה בצד הצפוני עושים את שלהם, ואנחנו איננו מאכזבים את הצד הדרומי. כך אני חש שליבי בצפון ואני נמצא בדרום, ואני מקווה שנגיע הביתה ונחזור לחיים שלווים. אנחנו הופענו פה בערך ב-11:30, לא הייתה נפש חיה, לא היה צנחנים, לא היה שום דבר. הורדנו חוליה לחוף עם דגל, העלתה את הדגל על הבניין של שארם א-שייח, וישבנו כ-3 שעות וחיכינו לצנחנים שיגיעו. זהו. הגענו כאשר עדיין לא היינו בטוחים בכלל עם המקום פנוי. לקחנו צ'אנס, כמו שאומרים, נכנסנו אמנם בזהירות, הגענו, לא הייתה כאן נפש חיה. כבר לפני כן הכינותי דגל. כאשר הגענו, לקחתי איתי חוליה של ימאים, חמושים היטב. ירדנו לחוף, והתחלנו לטפס לבניין של הגבעה, כמובן, תוך כדי הקפדה על כל כללי התנועה בשטח בלתי מוכר, ואולי עם אויב. הגענו לבניין, בדקתי את הבית, טיפסנו על הגג, איתרנו מוט ארוך, okay. עם כל מיני חוטי טלפון, קשרנו את הדגל וקדימה טיפסנו למעלה, הצבנו את הדגל. אני הייתי פה לפני, במבצע קדש, באתי לכאן לביקור, סמוך מיד לאחר סיום המבצע, כך שהמקום לא חדש עבורי.
אבל יחד עם זאת, זו הרגשה טובה לבוא למקום פעם שנייה, מקום שמנעו מאיתנו לבוא אליו, ובאנו מכוחו של צהל. את השבועים לא תפסנו על החוף, אלא לאחר שקיבלנו הודעה שהכוח שהיה באית איראן מפונה על ידי שני כלי שיט. מיד עירתנו את שני כלי השיט, סימנו להם לעצור, הם לא נעצרו, לאחר שפתחנו באש לפני החרטום ולאחר מכן בצרור קצר לעבר הספינה הראשונה, הם נעצרו. הורדנו צוותי השתלטות לשתי הספינות והוצאנו מבטן הספינה כ-30 חיילי קומנדו מצריים, ליתר דיוק 33 חיילי קומנדו מצריים. אני מוכר לציין שהם לא נראו כמו חיילי קומנדו. אספנו אותם, ערכנו חיפוש, וברור שמצאנו גם ציוד שהיה שייך לאותה יחידה באי. עוד לא הייתה לי בחיים הרגשה כל כך טובה כמו ברגע שראיתי את הדגל הישראלי מתנופף על התורן בשדה תעופה. ממש חוויה גדולה הייתה בשבילי.